שלום, ברוכים הבאים ללב של העיר בת ים, עמותת והגדת עזרא מגד. רוצים לראות מאיפה הכל התחיל? העמותה קמה לזכרו של הסמ"ר גדי עזרא זיכרונו לברכה. גד נפל במבצע חומת מגן, תוך כדי ניסיון לחלץ חייל שנפצע. גד גדל והתחנך בעיר בת ים. כאן היה דמות משמעותית והרבה שפע, טוב, חום ואהבה לכל הסובבים אותו. השמחה שבנתינה והנשיאה באחריות בלטו עוד בצעירותו. כאשר התנדב עם ילדים בעלי צרכים מיוחדים, הדריך בתנועת הנוער בני עקיבא, שימח חולים, והפיץ אור מיוחד מלא בנתינה ואהבת ישראל והארץ. העמותה ממשיכה את מורשת הנתינה של גד, ועוסקת במגוון תחומים, ליווי קשישים, מרכזי למידה, חונכויות ילדים, ובעיקר ליווי וסיוע למשפחות הנזקקות בעיר בת ים. טוב, אז אחרי שהבנו מהי עמותת עזרא מגד וכמה היא משמעותית כאן בעיר בת ים, לכם רק נותר להגיע ולהתנדב. אז יאללה, למה אתם מחכים? בואו.